אהלן, ברוכים הבאים. היום רציתי לדבר על הסרט יסטרדי, ראיתי אותו ככה באיחור אופנתי. אז אם לא ראיתם את הסרט, תעצרו פה, לכו לראות את הסרט ותחזרו. סרט נחמד, סרט מומלץ. במיוחד לא אוהבי ביטלס. אני רק אגיד ככה בקצרה שהסרט מדבר על איזשהו אירוע לא ברור, לא מוסבר שקורה בעולם ובעצם מוחק את הביטלס מהזיכרון הקולקטיבי. וכשבעצם רק מוזיקאי אחד זוכר את השירים של הביטלס, והוא בעצם כאילו כותב את השירים מחדש ומצליח איתם היום. אבל רציתי לדבר לא על הסרט עצמו, אלא יותר על השאלות שעולות ממנו, כי הסרט בעצם שואל שאלה אחת מרכזית וגם עונה עליה. הסרט שואל מה זה הביטלס, מה הפך את הביטלס לביטלס, ומבחינת הסרט התשובה מאוד ברורה, הביטלס הם כותבי שירים. זאת אומרת, המהות של הביטלס זה אוסף של שירים יפים. מה זה אומר? שאם ניקח את השירים של הביטלס לביצוע אחר, בעצם לעיבוד אחר לגמרי, האם עדיין יהיה את אותו אפקט? והסרט אומר על השאלה הזאת, כן, שזו הנחה קצת בעייתית, אבל יש הרחבה של הנקודה הזאת, גם לגבי העל-זמניות של הביטלס. זאת אומרת, אם ניקח את השירים לא רק לביצוע אחר ולעיבוד אחר, אלא גם לתקופה אחרת לגמרי, הקשר אחר, נתלוש את זה מההקשר המקורי ונשים אותו היום בעצם, האם עדיין זה יעשה את אותו אפקט? האם עדיין יהיה ביטלס? תשובה על השאלה הזו היא, האמת שבהתחלה הסרט קצת אומר שלא, אני חשבתי אולי שם איזה מסר מורכב כזה על היכולת לזהות אומנות גדולה בזמן אמת, אבל די מהר זה הופך לכן טוטלי. עכשיו פה יש איזשהו פרדוקס די ברור, כי אם לא היה ביטלס אז כל עולם המוזיקה הפופולרית היה כל כך שונה בצורה כל כך רדיקלית שאי אפשר לדמיין בכלל, וכנראה שבסוף גם לא היה אד שירן וקולפליי פשוט מוזכרים, אד שירן מופיע בסרט, קולפליי מוזכרים בסרט. זה כמו שתיקחו בניין נגיד גבוה של הרבה קומות ותגיד אוקיי, בואו נחזור אחורה בזמן, את הקומה הראשונה והשנייה נמחק מהבנייה, זה לא נבנו הקומות האלה, ואז נחזור להווה ונראה שהבניין עומד עדיין באוויר בלי הקומה הראשונה והשנייה. הבנתם את העיקרון, זה לא מסתדר, אבל נניח את זה בצד. גם המחשבה שאפשר לקחת דברים שעבדו בשנות ה-60 להיום והם יעשו בדיוק את אותו אפקט, אפילו היא קצת בעייתית, כי למשל אחד הדברים, אחת התרומות המשמעותיות של הביטלס, אחד החידושים שלהם, זה השימוש המהפכני שלהם בהרמוניות בלוז. כשהם עשו את זה, זה היה מהפכני. היום זה מובן מאליו, אבל זה מובן מאליו בזכותם. זאת אומרת, יש גם קטע של רטרוספקטיבה, כשאנחנו יודעים את ההשפעה בדיעבד. הנקודה המרכזית שלי היא שהביטלס לא הפכו לנכס צון ברזל של התרבות המערבית, בגלל שהם כתבו איזה כמה לעיתים או כמה שירים יפים. כל הסיפור של הביטלס זה שהם התחילו בתור להקת פופ סטנדרטית, אמנם מאוד מצליחה, אבל הם עשו פחות או יותר מה שכולם עשו, ומהרגע שהם הצליחו, הם לא עמדו במקום לרגע, הם המשיכו כל הזמן, הסיפור שלהם זה שהם המשיכו כל הזמן להתקדם ולהתפתח ולכבוש עוד ועוד פסגות מבחינה אומנותית, גם לא רק מבחינה מסחרית. האקספרימנטליות שלהם, השימוש באולפן בתור כלי נגינה, השילוב של מוזיקה הודית, של ניו אייג', הפסיכדליה שלהם, שפסיכדליה זה רוק פסיכדלי, זה מוזיקה בעצם עם מבנה מאוד מטושטש וכל מיני אפקטים שבעצם ממחישים טריפ של LSD, הקשר לתקופה, כן? העל-זמניות של הביטלס באה דווקא מתוך הקשר שלהם לתקופה שלהם. הפורמט של האלבום בתור יצירה שלמה ולא בתור אוסף של שירים, בתור איזשהו אפוס גמור. ההשפעות ממוזיקה קלאסית שבסרט זה לא מתייחסים לזה בכלל, אלין אוריגבי מופיע שם בלי הרביעת מיתרים, השיר In My Life מופיע בלי הסולו הברוקי באמצע. עכשיו זה לא סתם תבלינים שמקשטים את השיר, השימוש במוזיקה קלאסית זה חלק מהתרומה של הביטלס, בעצם לקחת את הרוק ולהפוך אותו לאומנות. עכשיו חלק מהדברים זה גם הביצוע הייחודי שלהם, שאי אפשר להתעלם מזה, גם השילוב, הכימיה הייחודית בין החברים השונים בלהקה, הבלוזיות של לנון והמלודיות יותר של מקארטני. עכשיו כל זה ביחד יושב על תשתית מאוד חזקה של יכולת פנומנלית לכתיבת שירים, זה כן, אבל עם כמה שירים יפים, שוב, לא הופכים לקלאסיקה, בטח שלא עם שירים כמו אובלדי אובלדה, או I saw her standing there, או כל מיני ליטי רוק אנד רול מאוד מאוד יפים, כן, אבל שירי 60's כאלה, זה לא מה שהפך את הביטלס לביטלס. הסרט עושה איזושהי ערבוביה כזו בין שירים מכל מיני תקופות, בתור איזה מין גוש כזה, בלי הרצף ההתפתחותי. עכשיו, זה סרט הוליוודי, אני מבין את זה, זה לא ציפיתי שם לאיזה נרטיב עומק מי יודע מה, אבל בכל זאת זו נקודה שהיה חשוב לי להעביר אותה. עכשיו, אם כבר כתיבת שירים, אפשר להגיד שאפילו כל הקטע הזה של סינגר סונגרייטר, כן, של
שהזמר, שהמבצע הוא גם זה שכותב את השירים, אפשר להגיד בזהירות שגם זו איזושהי תרומה של הביטלס, כן? זה לא היה קיים לפני הביטלס. במוזיקה קלאסית היה מאוד מקובל שיש הפרדה בין המלחין למבצע, בהקשר של שירים, שירי פולק, שירי עם, אז היו שרים שירים שלא יודעים מי המחבר שלהם. אפילו במוזיקה פופולרית מוקדמת לפני הביטלס, אלוויס פרסלי לא כתב שירים, פרנק סינטרה לא כתב שירים. הדבר הזה בתור ה-self-contained band, בעצם הלהקה שגם כותבת, גם מבצעת, גם מאבדת, זה מתחיל בפלישה הבריטית, וזה הפך לאיזושהי אג'נדה כזו של אותנטיות, וזה בזכות הפלישה הבריטית שהביטלס היו הנציגים הכי מובהקים שלה, הכי בולטים. עכשיו אני רוצה לסיים את זה בשאלה, שאני אשמח מאוד לקרוא מה דעתכם עליה. קחו 50 שנה מהיום. ונגיד שעושים עוד סרט יסטרדי, אבל לא על הביטלס, אלא על מישהו שעובד היום בעצם. אז איזה אומן שהוא פופולרי היום, שעובד היום, אתם חושבים שיעשו עליו בעוד 50 שנה את הסרט יסטרדי? איזה אומן יגידו עליו שלא רק שהוא הצליח, אלא שהשירים שלו, בלי המוזיקה שלו, העולם הוא מקום אפור יותר, שההשפעה שלו על המוזיקה הייתה כל כך קריטית, שאי אפשר לדמיין בכלל את ההיסטוריה בלעדיו. מי זה היה? אני באמת אשמח לקרוא את התשובות שלכם, ו... נתראה בסרטון הבא. ביי.